פרשה פון דיווח, אייפטון דציל, בנאי אסורת, היסטוריה וסיזון. אדון גיים, אגיבה גיים, התחילה אז בני אז כלל ישראל. תפרידי כפרשה, זוויירו, חייסורו, איז גיבל, אברום, צריך לגעת גיבל, מצורר, סוף סוף תגעת ברוך השם יצחוק, יצחוק הבן יוחי, סיבן ישמואל, פון אוגו, אבל יצחוק איזה בן יוחי, פון אברום. אז יצא חוס גיציגן זי בציקיו. סיכום נעינתי כפר שאיפטון ענאי מציע סנאי מייס נוח זי בציקיו וסב בן יוחד פון אברום מזמם של דמסוירס גיתקו מריים ביצחוק מדריפקו צווי קינדר דרשת דרי ציור זאת מגורנשת ויגדלו הנאורים שתית מדרש נוח דיבר מצווה איסוף גיתה רויס הידי הצייד איש סודר פרא אודו, מהאיסו, מיתה ישמואל, ונייקר, גיטה רויס, כלל ישראל, ובסיס פון אין תתה, פון אין ממה, אין אין שטור, וסעניית, נציאס, וס כלל ישראל, דב זכן, ובסמוי בצי נבנם, אללה דוירס. אבל אין אין שטור, יש דו צווי סוד קינדר, ובס אין קינדה, דף הצווי קינדה צווי תזך, ובסיין, פדגרסתי, אסוי דסי חינוך, וזה דרעי כפיבות מדברת, ופדמי ליטנו, רבשים שרפוי ליאש, מסביב לגרסת המחנכים, פרום דתי אורצריק. אז גדוי לישראל ומפשטן על הזרות אמור לי כידיר ולהכויח לחינוך, ולהתגירתי בתאון השיר לזיין דום. שרייב תורפיינתי כפר שבאיגדלו הנאורים, ובוזון חזל, באיגדלו הנאורים, ונור דמול זן הנאורי זה גנגן, יינקה ופאי זית ונאסף ופצרי תזית, ואיל, אז עוד זה ישר. מדף מאכטינגי בברית פריצות מדריפקו, חס ושולם צריך לשקלר אז מוסי צחוק איתם בזהיר המחשוב בספשתם במונות פרוצנט, אבל איתו ירב וילונס אויסלר אלינו, זוג יו, אפילו בעיצות מדריפקו, לו יצויר, בן זה יבות מפשטנה, אז אי סוף דף האנדר סורט חינוך מיקוי, מכן ישתבק זה צי יינקל מתי סוף אוף אין בנק, אין אין חיידר, אין אין ישירה, ופום בית מפודר וזל וזך, יקוי, אז אתם מבק זה צינדי ישיר וסלרות ונספודר פונם פונקטלך וסער דאפור מטרוי זקסנה יקוי או בתומר אין דיזל בישיר ונדיזל בסדר לימודים אז אתם בית נפון איסוף ותרוי זגן פונם האיסוף הראשה דביס מחנה אז איסוף זה לרוי זגן רב איסוף שתל זך צוצוהם גיבם וסער דאפור ויגדלו הנאורים נור פלוצליג ושאל זה גמרון דרי ציורות מגזן ואין אז הרוי סלו אין אז הרוי סלו דורדן ועל פארד מת מניף משים לב גבם הגינו מן אלמן צוזמן מתארן גיפקט יינקל מתייסו ואופיין פלאץ זאת חיפשים שרפו אלי יש זכר את קומן אמינות בסי איסו ותנמן דיאר לאילי כאל תספורים ונתוס הווג ואף ונת הווגן אוף דיוול לידה לידה מזה כסי אין תיקדור ופשרק לך הווג מדף אופפן אין דייגן מדף מוער איזה רחם בדגדוי לישראל בדמגיל מניגי הקהילורס זו מגב מה קוקו זה, צידו הזה, פיל, איסוף כסבוס דרזח, אין תינדי גסם, זו שם פה יריק הול גוון אינגלסן. או במקן פונזי מחן רב איסוף איכת. הניבט, אכטינגן, גדוי לישראל, מנהיגי הקהילו, זו זכנזץ נובדם. נטרחתם, וי הזה, כמן, צוברנגן, אז דמל, דעל לבוטי חינוך, דעל לישיבס, דעל לתלמיד אירס, דעל למיידל חיידס. זו נזיין גיבוי תופעי פון, חנויך לנער על פי דרכוי ורבשים שרפוי לזוג דוקים על פי דרכוי לא יתבשר כן אם דיזל בתלמי תוירי, אם דיזל בישיבה שתה לא יסווג אז ידוע הזכר וזה כן אינו יזווקסים מאירי מסוילום בתוירי זה וקסים גדוי לישראל אז ידוע הזכר וזה נעם מאירי מסוילום במצווה, במייסים טויבים, בכל מלך הסבוי לסבוירה זי מחנך, דם קין, דם בוחר פום ונריז יונג אז אפילו זכר, לכתחיל איזו סטור איזווקסנה גודל בתוירה, או בתומודס יש כן איזווקסנה גודל בתוירה, אז איתם מתוירה, די ישיבן, די צושטל ומצוברינגן, הדוזס פשטיין, דו כן זיין הער לחרי, דער לחר בא לבוס, תשוי מתוירה מתמצווס, דבנם במיין דריים מול התור, קרבי הזה ניתים לתוירה, דו פסניש כאילו איז גיבור פינר, תום אחז ושולם הקין, דה בוחר, אם איש מצליח וסידף צוזיין, עוד אחז ושולם נמפן בכלל משטרן, יקין תל מתוירה כי ישיבה, עוד המבפתם הרויסים ביטן, עוד אחד ושולם, הגיפים צריכים תלמותינו ישירים, זאת אתם דויבס נו מצווה, נהדה בשביל שכימוץ לך דיקר. ווסוורט ונדן, זיכר להיפת אותו עם אייפון, להיפת אותו עם אינטרנט, הרוטו שווסת אותו נאנדר וזכן. או בתומר, לתלמיתו ירס, די ישיבס, בדי אחרון איפה מדוי לישראל, מנהיגי הקהילו, יש עם אלה פלצר,
wenn wir nachher reingucken, soll mir im Leben sein, weil die Sache ist bei allem. Sfar, die Maschkenosi, Chsidi mit Litwische, alles und Chsidi, alles und Litwische, Moderne mit Verfrumte. Bei allem ist dieselbe Sache. Was ähnlich in die Chalocke, wie so Kapschim, Schrefoi, Lirsch, gib Achtung, öffne dich die Egen noch, was sie bei Igdola Neorim. Öffne die Egen, gleich Barone. Wie sagt der Janke, wo wir noch gebencht, bei jedem einen von den Schwottin, ischke Birchosoi, Beirachoisom. Sie gewinnen ein Schäbet Isochor, sie gewinnen ein Schäbet Zwurum. Sie gewinnen ein Schäbet Naftoli, sie gewinnen ein Schäbet Don, jeden nennen der Gebet Stahn der Broche. Und alle sind gewinnen Stimmesser Schifte kommen, und alle willen dienen dem Eberschnopp, jeder einen mit seinen Köchern sein Nefesh. Der Rebstuhl muss helfen, und wenn einer mit dem Machschow ist, wo sein dicke Paar schon bringt in Saroise, noch 70 Jahre, sie gewinnen ein Itzrock, gewinnen ein Benjochi. Klar ist Röhl beut sich mit der Sachkinder, bei jeder Stube du hast Sachsort Kinder. Und in dem Matzab, wo ich die Eltern, die Mischpoche, so ein Gleichmacher sein, als Thomas so ein Kind, was er anders von anderen Kindern. Und kein Mann, die Talmiteuris mit den Schiebes, gib nicht den Pitaron, was man darf tun mit dem Kind. Falls ich in den Stub, soll ein Macher sein in dem. Die Tate mit den Mama, die Brüder, mit den Schwestern, die Bobes, mit den Seges, soll ein Macher sein, der Kind ist anders so. Er darf ihm noch Sachen, man darf ihm zulegen, zustellen, noch in Jön, im Kedei, zu einem Unfinden sein Zeit. Wie viel mich kennen? Und bei Ezra Sashalom, wir hoffen, als Gedeulie Israel, Maniga Kehiles, wenn Eure sein Rachmet beim Gebäunisch muss verstehen, was wir darf tun mit dem Matze von einem Ticke da, die die Zurati, wenn der Metzies ist, nach uns bringen, als ganz klar ist, wo ich den Backschneide die 12 Schifte kaufe, ja, ich kann mir wieder besser, das ist schön.